שלא שמעתי שום דבר ממנה, רק לפעמים ממרחקים דרישת שלום. היא עסוקה מאוד והיא איננה, ובחיים החדשים שלה אין לי מקום. פתאום מכתב, עכשיו אמא מסופקת, היא מגרשת ענפים מתנועים, והיא מוצאת מזרונות של שקט בעיר שהיא מנזר או בית משוגעים. בניתך בית וחצבת אותו בנצח, אני מכיר אותך מדם לא מתמור, הכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך חוזה מנהל קרקס גדול. תחפשי מקלט ממה שאת אוהבת. אני